ערב טוב, אנחנו בבלומפילד מסיימים את המחזור במפגש בין מכבי תל אביב לבין מועדון הספורט אשדוד. אז אחרי שמכבי תל אביב השאירה את החלומות האירופיים שלה בערבות אוקראינה, היא באה לכאן לשחק משחק ליגה ראשון אחרי ההדחה נגד אשדוד, הקבוצה האחרונה שניצחה אותה בליגה. ג'רלדש עם כדור הרוחב מסוכן מאוד, וזה יוצא לקרן. שכטר יש את פרץ, פרץ יש את חוזז, יש לו גם את שכטר, עכשיו גם גולסה מגיע, וכדור של פיתון לעבר המסגרת לא מצליח לעבור את ג'רפי. דן פיתון שהוא מלך המבשלים של הליגה, יש לו גם שני שערים. הנה הוא מקבל עוד הזדמנות והכדור הולך אל העמוד, וזה נכנס פנימה. הרחקה, לא יודע על מה אוואני חשב, אבל גולסה היה שם כדי לדחוק את זה פנימה, ומכבי עולה ל-1-0 אחרי רבע שעה. אשדוד מעלה את מכבי תל אביב ליתרון אחרי רבע שעה, שהיא פשוט מוסרת לכדורים ואומרת לה בואו תפקיעו לנו שער. אורדנה, אולי עכשיו אשדוד, הנה בא כדור הרוחב והנה בא הביתה והנה בא השער. לא, איזו הצלה של טננבאום שמחפה על השמטת הכדור שלו מקודם לכן. טוב טוב, גם נגיחה טובה, אני לא בטוח שהכדור הזה הלך למסגרת, אבל את טננבאום זה לא מעניין. אבו עקל, ידין דוד מקבל כדור טוב, הולך לעבר המסגרת, פוגע בשוער, קרן. אשדוד טובה בהרבה מהמחצית הראשונה, בלקמן. בלקמן נכנס, מתפנה למסירה, הכדור הזה של חוזז הולך טוב מאוד למסגרת, אבל גם טוב מאוד לג'רפי. הנה בא כדור הקרן, יש כאן פנדל, יש כאן פנדל, וכרטיס צהוב לעבר ביו על העבירה על פרץ. חוזז הפעם הולך לפינה אחרת, שם את הכדור בפנים ונותן למכבי את ה-2-0, שייתן לה הרבה אוויר לקראת 17 הדקות האחרונות. זסנו, זולאי, משאיר את הכדור טוב מאוד, גורדנה, פנימה, יופי של שער. אז שאלתי קודם אם הוא שחק בלם, גורדנה זה המקום שלו, הוא מספר 9, והוא בועט ומחזיר את אשדוד. וואלה, יש עוד 10 דקות. שער גדול. שלומי אזולאי, או, זה היה קרוב. בן חיים יכול להוציא את מכבי להתקפה מתפרצת. כדור ארוך אל בלקמן, שמוריד את זה טוב מאוד לריקן, וריקן פן שניים, משאיר לבלקמן. בלקמן צריך לתת את זה לחוזז, וחוזז תוך כדי נפילה. האם השער הזה ייחשב? כן, הכוון מסמן עם הדגל אל קו האמצע, ותחת לחץ כבד של אשדוד מכבי עושה את ה-3-1 ומנצחת את המשחק הזה. זה ריקן האיש שבסופו של דבר השער יירשם לזכותו. יופי של משחק היה לנו בסופו של דבר. אשדוד במחצית השנייה עשתה לאיוון לבן ולמכבי תל אביב דפיקות לב, אבל הפנדל של חוזז והשער בתוספת הזמן של ריקן סידרו למכבי עוד 3 נקודות.